ברוכים הבאים לרכב הבא שלי, הסדרה שנותנת לכם סיקורים מקיפים ואת כל המידע שאתם צריכים על הרכבים השונים ב-GTAV. ובפרק הזה אנחנו נדבר על האינווטר או קוקט, מכונית ספורט שמקבילה לשברולט קורבט C7 במציאות. הרכב קיים במשחק מאז שהמשחק יצא והמחיר שלו הוא 138,000 דולר בלבד. המחיר הנמוך יכול ליצור תחושה שהרכב לא מביא ביצועים מרשימים, אבל בצורה מפתיעה, הקוקט היא אחת מהמכוניות הכי טובות שתוכלו למצוא במחיר של פחות מ-200,000 דולר. דבר ראשון, למי שאוהב לשפר מכוניות, הרכב מציע מגוון של שיפורים, החל מפגושים, מכסה מנוע, ספוילרים ועוד הרבה. הרכב עצמו נוסע די מהר ויכול לתת קרב על המסלול גם מול הרכבים היקרים בקטגוריה. השליטה עצמה נוחה מאוד, הרכב מרגיש קליל על הכביש, אבל לא קליל מדי. הקפיצים של הרכב מונים ממנו מלקפץ ולאבד שליטה גם אם יש בורות בכביש. הרכב פונה טוב מאוד וקל להחזיק אותו גם בפניות חדות. וגם אם אתם מרגישים שאתם מאבדים שליטה על הרכב, קל מאוד לייצב אותו ולהמשיך בנסיעה. החסרונות היחידים שמצאתי בקשר לרכב הזה זה שהוא מאיץ לאט והבלמים קצת חלשים במהירויות גבוהות. אבל מעבר לזה, הרכב הזה הוא רכב מעולה, ואני ללא ספק יכול להמליץ לכם עליו. הביצועים הטובים של הרכב והעובדה שהוא עולה פחות מ-150,000 דולר הופכים את הקוקט לרכב מומלץ מאוד, גם בקרב שחקנים ותיקים ובעיקר בקרב שחקנים חדשים שאין להם הרבה כסף ומחפשים רכב ספורט טוב במחיר נמוך. אני מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה, ואם אהבתם אל תשכחו לתת לייק, להירשם לערוץ וכמובן לכתוב לי בתגובות אילו רכבים הייתם רוצים שאני אסקר בסדרה. ואנחנו נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.